כולם פה במתח. אנחנו קודם אבל נשים את המוזיקה שכולנו כל כך התגעגענו אליה. ייי! Hello, welcome to the Noncast show with Omer Ninio and Nir Haresh. אז הלו וברוכים הבאים לנונקאסט, תוכנית מספר 139, אני כבר לא יודע אפילו לאיזה מצלמה להשתכל מרוב ששכחתי מזה. תוכנית הנונקאסט, תוכנית הטכנולוגיה של גיקסטר שיו.il. השבוע אנחנו חוזרים אחרי פגרה מאוד ארוכה של חודשיים, כמעט פלוס מינוס, לדבר לקראת כנס המפתחים של אפל שיגיע השבוע הבא, ב-13/6. נדבר על כמה שמועות, נקבל מכם שאלות כי זה בשידור חי בפייסבוק. דרך אגב, למי שמצטרף אחר כך, אתם יכולים ללכת לדף הפייסבוק של הנונקאסט ולראות את השידור ואת כל התגובות. אז בואו נתחיל, אני אומר ניניו, את ניניו חורש, בואו נתחיל לפני שיהיה מאוחר. רגע, אני רוצה לשאול שאלה טכנית. זה גם ביוטיוב עכשיו? לא. כאילו, אני הייתי יכול, אבל בשביל זה אני צריך אינטרנט הרבה יותר מהיר ממה שיש לי. אז מה יש בדף של הנונקאסט, יש אמבד של פייסבוק? זה פייסבוק, כן, זה לא אמבד, זה לייב פייסבוק. בתוך אתה מדבר על דף נונקאסט של פייסבוק, לא כאילו הדף נונקאסט של הגיקסטור. מה? לא משנה. אז ברוכים, מה קורה עומר? איך עבר פסח? וואו, היה גם פסח בדרך. היה גם פסח, כנס המפתחים של גוגל, כנס המפתחים של מייקרוסופט לדעתי. לא, לא נראה לי. לא? ואם היה, זה היה כאילו הכי חלש בעולם, אז אני לא יודע. אנשים... היה כנס, אני רק לא זוכר אם הוא היה לפני הפגרה או לא. ברגע שעברנו לעניין של לייב ווידאו ויש פייסבוק והכל, אתם מוזמנים לתקן אותנו כשאנחנו טועים, ורמז דק, אנחנו טועים. אז במיוחד אתם מעולם הפיסי, אם אתם יודעים... אז איפה אנחנו רואים את זה, סליחה על השאלה? מה? אתה רואה את זה בחלון הקטן שמופיע לך מול העיניים, ואנשים רואים את זה בפייסבוק, פשוט תלכו לחפשו את הנונקאסט בפייסבוק, ואנחנו שם. שמתי את זה גם בכל קבוצות האפל האפשריות שאני מכיר, אז אני מאמין שגם משם יהיה אפשר. אבל יש הכל נורא נורא איטי, אבל בסדר, בוא נראה. כן, גם אצלי, השבוע הבא יש את WWDC, כנס המפתחים של אפל, אנחנו נסקר אותו בשידור חי, והפעם נעשה את זה מהאולפן בתל אביב, נכון? כן. עם אלמוג אפילו, אם ישחררו אותו מהצבא, ובעצם... רצינו שיהיה סיכום של מה שהפסדנו, אבל אנחנו לא כך זוכרים כבר, כי היינו אמורים לעשות מסמך כזה, שאליו אנחנו כל מיני כותבים את כל הדברים שקורים בינתיים, והחדשות של הטכנולוגיה, שכחנו לעשות אותו, ואז אין. אבל מה שכן יהיה שבוע הבא זה כנס מפתחים. כנס מפתחים במסורתית, מדברים בו על תוכנה, למפתחי תוכנה, עדכונים ל-iOS, עדכונים ל-macOS, שכנראה יקראו לה סוף סוף Mac OS ולא Mac OS X, נכון? אחת מהשמועות. יש המון שמועות על חומרה שמסתובבות עכשיו, תכף נדבר על אם כן יהיו בכנס, לא יהיו בכנס, מה מהדברים התוכנתיים אנחנו מצפים שיהיה כחלק מהגרסאות האלה. וואה, שיער שנייה זווה היום. זהו, יאללה, מה אתה יודע? שמעת. וואו. אני בעיקר... זה אגב, אני רואה את עצמי בענק. כן, אני מנסה להקטין את זה תוך כדי שאתה מדבר. אז אני ממליץ לך להתרחק. אבל בסדר. הנה, זה יהיה קצת יותר טוב עכשיו. זהו. כן, וואו, אנחנו מנסים פשוט תוך כדי תנועה. עברנו עד כמה שאני יודע, עד כמה שאפשר. אנחנו... מהראשונים שאני מכיר שעושים דבר כזה, של לשדר לייב בפייסבוק, אבל מסודר, בשוק של אולפני כזה. זה קצת מקרטע, אני מתנצל בראש מבחינה טכנית, בגלל שניר בסקייפ, וסקייפ מועבר דרך משהו וירטואלי, שהולך לתוכנה שמשדרת... קיצור. אני אשם בזה עכשיו כאילו, זה מה שאמרת? לא, מייקרוסופט. אוקיי. אז כן, סקייפ. זהו, אז קצת פה מקרטע, אבל לא נורא, מה לא עושים בשביל הקדמה הטכנולוגית, אתה יודע, אם אין תוכן פאקית, אז בואו נעשה משהו מגניב לפחות מבחינה טכנולוגית. anyway, כן, אז
ככה, אין לנו איזה משהו משודר, אנחנו נדבר, ואם למי שיש משהו לזרוק בהערות, אנחנו מאוד מאוד נשמח, תוך כדי שאני מנסה למצוא איך אפשר לראות הערות כמו שצריך, אבל בסדר. ככה, היו שמועות מאוד מאוד חזקות, זה משוג השמועות שגם מקבלות את תשומת הלב באתרים הטכנולוגיים בעברית וכל כולם שאוהבים לדבר על זה, למשל, עם מקבוק פרו חדש, עם אולד, בטח שמעת על זה, משך אולד במקום הקשה ה-F שיהיה נוח, כאילו שאפשר לשנות את התצוגה שלו, חלק מהשמועות אמרו זה לקראת הרבעון הרביעי, שזה בעצם הרבעון השלישי של השנה, כי אפל מחשבת את זה אחרת, ויחריז על זה ב-WWDC, אבל רנה ריצ'י, שהוא שוק של האדם הכי אמין בנוגע לשמועות, שהוא גם מיושב, זאת אומרת שהוא לא ירדוף אחרי השקופים, אמר אל תצפו לחומרות יותר מדי, בואו נתמקד בתוכנות, יהיה בעיקר התכוני תוכנה, לא יותר מדי התכוני חומרה, אבל זה כמובן לא ימנע מאיתנו לדבר על זה. כי זה תמיד מגניב, בכל זאת חומרות, זה מה שאנחנו רוצים לשלם. אני יכול לעשות סקרין שייר פה, רגע? לא. מה לא? כאילו, אתה יכול בסקייפ, אם אתה רוצה, אם אתה יודע איך. כן, כן, אני אעשה בסקייפ. אבל אם אני אעשה בסקייפ, אתם רואים את זה? כן. לפני כמה שנים הייתה לדוב מורן, דוב מורן הוא היה M-System, לא, כן, M-Systems, שאחר כך נמכרו ל... נו, תעזור לי פה. סנדיסק. הם המציאו פחות או יותר את הדיסק און קי, אחר כך היה לו סיבוב של, של הטלפונים, מודו קראו להם, ואז היה להם את הסיבוב הזה, אתה זוכר את הדבר הזה? קוראים לזה קיוויו, מקלדת, שבחלק העליון שלה היה איזשהו מין מסך, האולד, כי אז האולדים לא היו זה, אני לא זוכר איזה מסך היה שם, אבל הוא גם היה אמור לתת המון פונקציונליות, כמו להראות לי את השורה שאני מקליד עכשיו, אם זה בוורד וכל מיני דברים כאלה, אז זה לא בדיוק כזה מה שהם, כאילו, היו השמועות באפל, אלא שבעצם המסך, החלק העליון של המקלדת, יהיה מין מסך שיהיו כפתורים שהם משתנים, כאילו שהפונקציונליות שלהם משתנה, והם טאצ'אבל כאילו, והם משתנים בהתאם ל... יש בזה משהו מקי, שאני חייב לומר, כאילו בהתנהגות, כי באמת, להבדיל מבווינדוס, יש את שורת התפריטים למעלה, שהיא קבועה במקומה ומשתנה בהתאם לאפליקציה שפועלת כרגע. אז זה יכול, אני מבין כאילו, זה שמועה, אבל לא יודע, זה מה שמעניין בה, זה מה שאני להגיד עליה. אבל היא לא קוראת, זה מה שאתה אומר. יקרה, אולי לא בקרוב. מה שכן מעניין בכל השמועות האחרונות, שהשמועות המקבוק פרו זה לאו דווקא... רק המסך הולד, המגניב הזה, כן יקרה או לא יקרה, זה בכלל על העתיד של המקבוק פרו. המקבוק פרו כמו שהוא, המקבוק פרו רטנה לא השתנה מאז 2012, יש אפילו מחשב שקיים פחות או יותר באותה צורה מ-2008 או 2009, שזה המקבוק פרו 13 שעדיין נמכר. אבל יכול להיות שזה יהיה השינוי הגדול הבא, מבחינה פיזית, מבחינה מבנית של המקבוק פרו, דק יותר, חיי שוללה יהיו אותו דבר, ברגע שיהיו דק יותר ועם המעבדים מהדור החדש יותר, גם זה ישפיע על המקלדת. המסך, דווקא הוא לא ישתנה כל כך, כי המסך הוא גם ככה מהטובים שיש, אולי גם הוא יהיה טיפה יותר דק ויותר קל, כי כרגע הוא החלק הכי כבד במחשב. ואחד לפחות מהדלפות כביכול של הגוף המטלי של המכשיר, אומרים שיהיה לו למשל 4 USB-C, ובלי אף USB-1 או Thunderbolt בתצורה הישנה שלו, זאת אומרת זה USB-C משולב עם Thunderbolt 3, אז זה הרבה דברים מעניינים, לא כל כך ברור מה זה יהיה, לא ברור אם זה יחליף לגמרי את המקבוק פרו, ואפל פשוט שוב כאילו תכריח כביכול את המשתמשים שלה לקפוץ ישר למין תצורה פיזית קיצונית חדשה לגמרי, אבל אי אפשר לדעת. חבל לי המסך, סליחה. וזה בעיקר החומרתי, אבל כמו שאמרו, במיוחד בדבר כזה, יהיה קשה להוציא... לא, רגע, מה זה? היה עוד מלא שמועות חומרה. לא, אני מדבר על המקבוק פרו כרגע. אוקיי. על המקבוק פרו. אמרו שדבר כזה חומרתי, קפיצה כזאת חומרתית, יכולה להגיע רק עם גם עדכון תוכנתי, לא קטן. כדי שזה יתאים לדרייברים של אם זה ה-USB-C, ואם זה הרי מן הסתם המקלדת הזאת למעלה, תצטרך איזה משהו חדש. וזה לא נראה כמו משהו שהם יכנישו ל-10.11.6. אז זה בכל מקרה כנראה, אם זה יגיע, זה יגיע רק בסתיו, יחד עם המערכת הפעלה החדשה. לגמרי, איך שלא יקראו לה, נגיע לזה.
אז זה בגזרה של המקבוק פרו. מה עוד מבחינה חומרתית אתה שמעת עליו? דיברו על מסכים, כי אני כבר 700 שנה מחכה שהחליפו את האפל סינמה דיספליי. אפל תנדרבולט דיספליי. אז זהו, דיברו עכשיו על בוא, יש לי דילי מטורף בין הסאונד לתמונה אצלך, אבל שיהיה. דיברו על מסכים חדשים, עם 5K כנראה, אני לא זוכר אם פאנל אחר או לא, אבל כנראה שלקחת את מה שיש ב-iMac 5K ולהעביר אותו למסך חיצוני, שיעבור עוד ב-USB-C, איך קוראים לזה? איך קוראים לפורמט החדש הזה, הקטן? USB-C עם Thunderbolt 3, כאילו, נכון? משהו כזה, כדי שזה יהיה חזק, ואז אפשר לחבר איזה... והיה שמועה אחת שאפילו יהיה GPU בתוך המסך עצמו, כמו המחשב ה... כאילו, אצל מייקרוסופט זה נמצא, יש את הלפטופ שזה, ה-GPU נמצא במקלדת, אז פה ה-GPU עובר למסך. אז זאת הייתה עוד שמועת הארדוור, היו שמועות גם, דרך אגב, על המקבוקים ש... לא, על המקבוק 12 לא היה כלום, נכון? כי הוא כבר עבר על המתחת פנים עכשיו. היו שמועות... היה שמועות שיהיה מקבוק 13 כביכול, לא ברור לי למה. מה? שיהיה מקבוק 13 כביכול. כאילו אותו מקבוק הזה רק יוציאו מין 13 אינץ' שלו טיפה יותר חזק. כן, זה נראה לי שזה מקומות שמתערבבות השמועות כאילו בין המקבוק. תראה, למקבוק פרו 13 יש כל מיני פרו, כאילו את האלומיניומים האלה שרצים שם וכל מיני פנלים בסין, שבאמת מראים שאין לו את השורה של האפים למעלה וכל מיני דברים כאלה, וגרילים של רמקולים בצדדים, כמו שהיום יש ב-15 אינץ', זה נשמע משהו יותר קונקרטי. עכשיו אני רואה שהפריים שלי קפה. בסדר, משתחרר לפעמים. שמו, אז שנייה, אני אעשה את ההפסקה הזאת כדי אנשים מתלוננים על ריצוד ועל איכות וכדומה. אני מתנצל על זה, זה ניסוי שאנחנו עושים, בגלל זה אנחנו עושים את זה שבוע הבא. שבוע הבא אנחנו נעשה את השידור החי, וזה לא יהיה פה עניין של סקייפים וכך וכדומה, יהיה פשוט שידור ישיר, ויהיה לנו את אלמוג שיעזור לנו בניתוב, כמו שראיתם שלקח זמן עד שעברנו את התמונה אליי כדי לראות אותי מדבר. אז הדברים האלה טיפה השתפרו, אין מה לדאוג, אבל גם לצערי אין הרבה מה לעשות בקשר לזה כרגע. אני מקווה שלפחות מבחינת השמיעה, אותנו סביר, כי מעבר לזה אי אפשר להוריד את האיכות בפייסבוק לייב, פייסבוק תוקעת את זה על 720p, אז זה לא באמת משהו שאפשר לעשות איתו משהו, אז אני מתנצל, אני לא יכול להוריד את האיכות סלקטיבית, אתם יכולים לנסות להוריד את האיכות אצלכם, אבל אצלי זה המקסימום שאני יכול לעשות, לצערי. אם למישהו יש קומבינות ב-Unlimited, אז אני יכול לתת את הכתובת החדשה שלי בעוד השרון, ואולי תביאו לי את הסיב האופטי סוף סוף הביתה, ואתם תקבלו איכות שידור טובה יותר. אבל עד אז זה מה יש. זהו, עוד שמועות היו. דרך אגב, מה שאני אמרתי לך בסופו של דבר היום, בזו שיחה שהייתה לנו קודם, שרוב השמועות באמת הם עדיין סביב הארדוור, למרות שזה כנס למפתחים, ובעצם הכריזו על iOS, בכמה אנחנו עכשיו, 9, אז iOS 10, נכון? iOS X כנראה, או משהו כזה, והכריזו על macOS שתחליף את, או תהיה המערכת הבאה אחרי אל קפיטן, וכמעט לא שמעתי שום שמועות על פיצ'רים חדשים שיבואו, למעט היה משהו שהתחיל להסתובב לפני חודש, שדיברו בעצם על סירי למחשב. שמעת עוד דברים? יש איזושהי מערכות אפילו של אנליסטים לגבי מה אמור לבוא בגרסאות האלה? לא, ממש לא. כמו שאמרת, פדריקו ויטיצ'י יוציא את הווישליט שלו, וכולם מוציאים ווישליטים עכשיו, אבל זה נראה כאילו אפל הצליחה לשמור על הרבה מהדברים האלה בסוד. ממש, לגבי ה-OSS, כולם מדברים פשוט על ה-low-hanging foot, על ה... פירות שעוד נשאר לקטוף מהלמטה של העץ, בתורגום לא משהו לעברית. זה פשוט תחשבו על פיצ'רים שהייתם רוצים וחשירים לכם, אבל לחשוב על ההיגיון של אפל, וזה כנראה מה שיהיה, לא נשאר לאפל הרבה הרבה מה לשחרר בגזרת ה-iOSים. גרז ה-OS10 זה א' כל השינוי שם, הרבה היו רוצים שהם יתחילו כאילו את הספירה מחדש, יתחילו במקום 10.12, אנחנו ככה צריכים להיות שכבר נגיע סוף סוף ל-OS11, לא נראה לי שזה יקרה השנה, אנחנו מרחוקים איזה שנה מזה, אלא אם כן מה שהדבר אחר שאמרת לגבי סירי, נכון?
אם זה יקרה, ואם עכשיו לסירי של השנה הם יכנישו את כל הדברים שכולם פיללו וקיוו להם שקשורים גם לחברה, זה מאמר יפה, אולי נשים אותו אחר כך בשונות, אם יהיה לנו שונות, של הם קנו חברה בשם Vocal IQ לפני שנה, אם הם יכנישו את כל מה של Vocal IQ יש לעשות, שזה בניגוד לסירי, שסירי זה לקחת כל הפידבקים שאנשים מכניסים לסירי, לנתח את זה בין אלגוריתמים של מיליונים, ולנחש כאילו מה הדבר הכי נפוץ שאנשים עושים, Vocal IQ יותר מתאימה את זה לאיך שאנשים חושבים ומדברים. היא משתמשת רק במאגר של אלפים, אבל יודעת כאילו באישור של המשתמשים לנתח יותר טוב מה בן אדם אחד עשה עם מה שהוא אמר להם, לא יודע, שבוע לאחר מכן, כדי לדעת שאם היום הוא דיבר על מסעדה שינית ביום חמישי, כשהוא ביום חמישי חפש מסעדה, יזכירו לו שהוא חשב על סינית. סתם איזה דוגמה. אם... סירי, שאולי, קודם כל היו שמועות לפני, לדעתי חודש וקצת, שהצוות הזה באפל כבר לא כולל אף אחד מהאנשים שהיו בצוות המקורי, הרי סירי עצמה הייתה סטארט-אפ שאפל קנו, הם היו אפליקציה באפסטור, נכון? או משהו כזה? בשם סירי, כן. בשם סירי שאפל קנו אותם, ומתוך הצוות הזה, בתוך אפל, עד כמה שאני מבין, לא נשארו אף אחד מהמפתחים המקוריים. חלקם אני חושב, כן הלכו, אני לא זוכרים לבוקה, לחברה הזאת או לחברה אחרת. לא, חברה אחרת לגמרי, הם הוציאו מוצר שנקרא ויב, שהוא שוק של קוד פתוח. נכון, שהוא היה דמו מגניב שלו לפני גם כן שבוע, שבועיים, אבל מה שכן היו חלק משמעות שאמרו שאולי מה שאפל יעשו, זה יפתחו את ה-API של סירי לדיבלופרס, זאת אומרת שאם עד היום חיכינו לעדכונים של אפל כל פעם, כדי לקבל, אוי, עכשיו אפשר להזמין כרטיסים לסרט, כי הם עשו אינטגרציה עם פנדנגו, אני לא יודע עם מי, עכשיו אפשר להזמין כרטיס, לא יודע, מקום במסעדה, כי הם עשו אינטגרציה עם עוד חברה. אם באמת נכונות השמועות ואפל יפתחו בשעה טובה את הדבר הזה לדיבלופר, זה אומר שכל אחד יכול לעשות אינטגרציה עם המוצרים שלו, וזה ירחיב בצורה דרמטית, זה הופך לפלטפורמה, ולא לפיצ'ר, ולא למוצר, וזה ירחיב בצורה דרמטית את מה שסירי יודעת לעשות, כשכמובן על זה צריך לשים איזשהו לייר שהוא קיים, אבל אני חושב שהוא חלש מאוד כנראה אצל אפל, של איזשהו machine learning, שבעצם ככל שנשתמש יותר בסירי, תלמד יותר דברים, וזה ירחיב בצורה דרמטית את ה... עכשיו אני שומע את עצמי. ככל שנשתמש ביותר, היא תלמד יותר, ככל שהיא תגיע ליותר מקרי קצה, היא תלמד להתמודד איתם, ואני לא מרגיש שזה קורה בשנים האחרונות עם סירי, זאת אומרת, כל פעם יצא עדכון, לימדו אותו כמה דברים מאוד מאוד ספציפיים, זהו, זה מה שהיא יודעת לעשות, אני מקווה שיתנו לה את הגמישות של להתחיל להתפתח, כאילו, יש לה המון משתמשים פוטנציאליים, ב-EV, עכשיו, יש פייט רציני מאוד מכיוון אלקסה של אמזון, ומכיוון הגוגל הום הם הכריזו בכנס המפתחים האחרון שלהם, שהוא סוג של אלקסה, כמו אקו, אבל של גוגל, ואיך קוראים למייקרוסופט, דיברו מלא על בוטים וכל מיני דברים כאלה, זאת אומרת, העולם הזה הולך ותופס תאוצה, הייתי עכשיו בכנס UXI, אחת ההרצאות הכי מעניינות שהיו שם, הייתה הרצאה מרתקת של מישהו מ-MyHeritage על איך עושים מוצר, אבל הייתה הרצאה אחרת של, שכחתי את שמו, מישהו שעשה הרצאה גם כן על בוטים, ולאן זה הולך העולם הזה, זה ו-VR הם, כל, הם 2016, ואני חושב שב-VR אני לא מצפה שאפל יתנו את הבשורה, אבל באזור של האסיסטנטים והארטיפישל אינטליג'נס והדברים האלה, באזור הזה אני מצפה לראות דברים. שאת אומר שהם 2016, אתה מתכוון שהם 2016, כאילו זה שנת ההכרזות, אין, לא VR ולא בוטים לא קרובים בכלל למימוש השנה. תשמע, אוקולוס וכל מה שקורה סביבו, ולא רק אוקולוס, אלא גם... אוקולוס, וייב, זה של מייקרוסופט. יש וייב ויש ויב, נכון? כדי לבלבל אותנו לגמרי. לא, ויב זה המוצר של סירי. האוקולוס, הווייב, ה-PSVR שעוד לא יצא, אז זה של מייקרוסופט, שגם כן עדיין לא תומכים בו, כי אוקולוס הוא מה שיהיה על האקסבוקס למשל, לא ההולולנס. כל אלה, כרגע יש אולי
5,000 חתיכות מסתובבות בעולם, בלחץ. זה לבשביל וייב אתה צריך לפנות סלון, זה יותר גרוע ממה שהיה עם הנינטנדו ווי וכל הדברים האלה. בשביל אוקולוס אתה צריך לקנות שרת? כן, $1,500 לפחות, כאילו המחשב. כן. זה לא, לא, ממש, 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 ממש לא. אני בטוח שלאפל יש איזה, לפחות איזה 20-30 מוצרים בו זמנית, הם בבדיקה כרגע. אבל לא, לא. בסדר, אבל קודם כל, שוב, אני לא יודע אם זה טרנד בצורת ה... אתה יודע, הייתה תקופת ה-3D בטלוויזיות, כן. שכולם הוציאו 3D, אבל כאילו היה חרה. אני, ואז הייתה תקופה של ה-Wearables, כשהיו כל השמועות על האפל וואץ', וכל החברות הוציאו Wearables, כאילו, וזה גם כן לא כך תפס. ב-VR, שוב פעם, אני מסכים שזה שלב מאוד התחלתי, אוקיי? אבל הפידבקים עליו שאני מבין מפרשנים ומי שהתנסה בו, זה שזה קצת משהו כן אחר. זאת אומרת, יש בזה משהו משמעותי הרבה יותר מהדברים האחרים שהיו אקססוריז כאלה. והתחילה תנועה, התחילה, כאילו, הייתה פריצת דרך. אוקולוס פרצו איזשהו משהו שהיה צריך להיפרץ, זה קרה, ועכשיו מתחיל להיבנות. ואותו דבר גם ב-AI. זה לא... זאת אומרת, היה צירי גם לפני כמה שנים, אוקיי, כאיזשהו אסיסטנט, וגוגל נאו כבר קיים כמה שנים. אבל כאילו שוב פעם, גם ב-AI אנחנו נמצאים השנה באיזשהו פרפקט סטורם, עם כל הבוטים ועם כל הדברים האלה, וזה נכון שזה לא, יש את העקומה של ה-early adapters, ואז את ה... לפני זה יש את ה... אתה יודע, איזה שלב של אימוץ הטכנולוגיה אנחנו נמצאים, אז אנחנו עדיין בשלבים הראשונים של הפעמון גאוס הזה, אבל לדעתי, בשני המקומות האלה אנחנו הולכים... להגיע, אולי באמת ב-2017, אולי למעשות משמעותיות יותר קריטיות. ושוב, זה ספקולציות, אבל שכחתי איך נקרא המודל הזה, של עם ה-early adapters והזה. תראה, אני לא, זה לא עניין של פסימיות או אופטימיות, אבל אני מאמין ש... כל מה שאנחנו רואים וכל מה שהחברות מתלהבות מהן כיום, ואני מדבר על על השוק של מונשטים, הרי גם הכנס של גוגל, שהיה כנס מאוד מאוד מוצלח, לא דיבר באמת על הדברים הקיצוניים האלה, על כל מה שקשור על ה-VR, שכרגע ברח לי מהשם איך קוראים לפרויקט הזה, הם שמרו את זה לשום, אמרו שהם רק מפתחים בעצם שוק של סטנדרטים, כדי איכשהו לאחד את כל היצרנים, שיהיה להם משהו מסודר ואחיד מבחינת איזה סוג משקפיים ואיזה סוג שלטים וכדומה. כנה לגבי בוטים, הם הוציאו את הדיו ואת ה... וואו, שכחתי דיו, ואיך קוראים לאפליקציה צ'אט החדשה של גוגל? אחל מהראש. אלו, אלו. אלו, עם בהגה הבריטית. כן... אז הכניסו שם את אלמנט של בוטים ואת הגוגל אסיסטנט שנתנו לשם, שהוא גוגל אסיסטנט מתברר. בסדר, זה כאילו הם מנסים להכניס, זה לא, הם לא מנסים להתייפף, זה לא אלקסה, זה לא קורטנה, זה גוגל. אתם מדברים עם גוגל, לא עם איזה מתווך בדרך. אז זה נחמד, בסדר, זה ראוי. והם הבינו את זה יותר טוב לדעתי מאחרים לדעתי גוגל, ועדיין הם רק מכינים את הקרקע. אם אני לא טועה, כל פעם מדברים על זה, גוגל הציגו את גוגל הום לפני 5 שנים או 4 שנים, 2011 נראה לי, 2012, לא יצא מזה כלום, לא יצא מזה כלום, עוד המון דברים לא יצא מהם כלום בדרך, ועכשיו הם כאילו מנסים להרגיע ורק מפתחים גם הם פלטפורמות. עכשיו גוגל, אפל לא מפתחת פלטפורמות, אם לא תיתן עכשיו פלטפורמה שכולם ירוצו עליה, הם כן ינסו לתת איזה מוצר ורטיקלי שייתן את כל הפתרון מאלף ועטף. השאלה היא שרק הם מחכים שהפתרון הזה, וזה גם ריצ'י ועוד כל מיני אמרו, הם לא עושים מוצר ל-50,000 איש וגם לא ל-100,000 איש. אם הם לא יכולים למכור מיליונים מהדבר הזה, ועדיף מאות מיליונים, הם אפילו לא יגיעו לייצר את זה, אפילו אם יש להם מוצר שיותר טוב מאחרים. זה לא בגלל שלפחד או להתחיל, זה פשוט כי אין להם שום דרך להרוויח מזה כדי להשקיע הלאה. בדיוק כמו המודל של טסלה, שהוא הפוך בעצם מאפל, שאתה מוכר למעט, ואם זה משקיע להמון, אפל עושה הפוך, אנחנו רוצים למכור מאות מיליונים, כדי שנוכל לייצר עשרות מיליונים, והם ידאגו למיליונים וכן הלאה. על ההבדל בתרבות הארגונית בין גוגל לאפל, על זה שבאפל, כאילו, יש להם את הפריבילגיה, כי גם יש להם המון כסף, לא להוציא מוצר חדש לשוק, שהם לא חושבים שהם יכולים להביא בו אימפקט משמעותי.
זאת אומרת, הם לא ייכנסו עכשיו לשוק הטלוויזיות, אם הם לא מרגישים שיש להם ביד משהו שהוא אחר, ובאמת שווה, ובאמת יש להם סיכוי לתת אימפקט על השוק הזה. והם יכולים להגיע לשלבים מאוד מאוחרים של פיתוח עם מוצר, להבין שזה לא זה ולסגור אותו, כאילו זה לא יקרה אם הם לא חושבים שיש להם מה להביא שם מבחינת ההשפעה על השוק, ועוד שגוגל עובדים בדיוק הפוך, אנחנו ננסה, יש לנו רעיון למוצר של טלפון של בנוי מחלקים, אנחנו נתחיל לפתח אותו, נוציא אותו לשוק, נראה מה פידבקים מהאנשים, ובאיזשהו מקום הם אמרו שמה שמעניין בזה, שזה לא שהגישה הזאת יותר טובה מהגישה הזאת, זה אפל, וזה גוגל, וככה הם עובדים, וככה הם עובדים, וזה טוב שלכל אחת מהחברות האלה יש את הגישה שלה, זה מביא אותה לעשות דברים שבגישה השנייה אי אפשר לעשות, או נגיד כל הפיני, דיברו, הייתה כתבה לא מזמן על הפרודקשן, אל תנסו לייצר כמו אפל, אתה ראית את הכתבה הזאת? נראה לי כן. אני לא זוכר כמה הם כתבו, הם כתבו, אבל כל אלה שמנסים, חושבים שבסטארט-אפ אנחנו נגיע לייצור ונצליח, להגיע לרמה של אפל, אתה לא יכול לעשות את זה, כי הם יכולים להרשות לעצמם להחליף קווי ייצור שלמים, להשתמש בטכנולוגיות קצה מאוד יקרות, לשלם, הם אמרו שם כל מיני דברים שנגיד תמחור של אריזה, אם אתה רוצה לעשות למוצר שלך אריזה כמו בלבל של אפל, זה יעלה לך כנראה במס, בסקייל, כשכבר תייצר כמויות, בערך $12 לאריזה. וכל מיני דברים שאפל יכולים לעשות אותם כי ככה הם עובדים, וגוגל פשוט לא עובדים ככה, גוגל, ולא לא רק גוגל, נגיד גם אמזון, הם כאלה, הם יציעו כל מיני דברים, וזה בסדר שחלק מהם יחשלו, והם ינסו והם ייתנו לאנשים לגעת, והם פחות ירחו עכשיו לפינס ולקוולטי ולדברים האלה, אבל הם כן יהיו בקאטינג אג' של החדשנות, ויציעו את המשקפיים המוזרים, ב-$1,500 שלא ברור משתמש בהם, והם ינסו להוציא את הגוגל קיו, ואחר כך את הגוגל הום, וכאילו, הם מנסים, וזה גישות שונות שמשיגות כל מיני דברים מאוד מעניינים בדרכים שונות, וזה מגניב שיש את שתי החברות האלה, שאני לא זוכר למה אמרתי את זה בעצם. כאילו מאיפה באנו? תראה, בין היתר צריך לזכור, אבל שאומנם זאת הגישה של גוגל, אבל זו שיטה מאוד נורא, מאוד יפה למשתמשי קצה, למשתמשים שמתנשים, זה פחות בעתיד לאנשים שמקצועיים ומחפשים להסתמך על משהו משם. הרי, וגם מפתחים לצורך העניין, אם אתה תסתמך על הסטנדרטים שגוגל עשתה עם דיידרים, דרך אגב, תודה לרהב שהזכיר לנו, היועץ שלנו לענייני גוגל, גם דבר כמו דיידרים, מספיק שהם יש... איך אתה רואה כאילו את התגובות? איכשהו הגעתי כאילו לפתוח את החלון של הוידאו שלנו, ובצד יש כאילו את התגובות רצות. מצד שני, אבל אני גם לא יכול להפסיק את הסרטון, אז הוא בטח גם גוזל לי משאבים מהמחשב. אני לא יכול לעשות לו פאוז כאילו. אז אני לא יודע למה זה. לא יודע. anyway, נראה לי שזה הכי טוב יהיה פעם הבאה, אם אתה כאילו נגיד פותח את זה באפליקציה Pages, ואז אתה יכול לעקוב אחרי זה באייפון או באייפד. נחשוב על זה לקראת שבוע הבא, ושוב אני מזכיר לכם, שבוע הבא יהיה קצת יותר טוב, לא יהיה פה סקייפ שמעיק על הכל, יהיה הכל במצלמה אחת, עשינו ניסוי פנימי כזה השבוע, אני ניר ועוד כמה בטה טסטרים שנאלצו לראות אותי עם תחבושת על היד ושאר לא משודר, אבל הבדיקה הזאת עברה בסדר, דרך אגב. כן, לא ציינתי, אני פולני ולא ציינתי את זה, פרקתי כתף, זה גם אחד מהדברים הנפלאים שקרו בשבועיים האחרונים, שבגלל מה קצת יותר קשה לעשות דברים. אני רוצה לציין שני דברים אחרים, כי גם דיברנו על AI, Artificial Intelligence, אז אחד הדברים שלא קשורים ל-Artificial Intelligence, שני דברים שקורים בזמן שאנחנו מקיימים את השידור הזה. אחד, זה הופעה של ג'ים ג'פריז, מי שלא מכיר אותו, והוא גבר, כדאי שיכיר אותו, הוא נורא מצחיק, סטנדאפיסט, הוא בדיוק עכשיו בארץ, אוסטרלי, הילריוס, וכרגע הוא מופיע, ואנחנו לא שם כדי לעשות את השידור הזה, וגם כאילו היו לנו כרטיסים. הדבר השני שקורה עכשיו, ממש ברגעים האלה, זה שוויקס, אני גאה להגיד את זה, וויקס, חברה שאני עובד בה, היא פרסמה עכשיו, ממש עכשיו לנחשף, משהו שנקרא עדי, Artificial Design Intelligence, Artificial Intelligence, כבר שכחתי מה ראשי תיבות, כן, Artificial Design Intelligence, איזשהו כלי שבונה אתרים בעצמו, זה ממש מגניב, לכו תראו את הדמו, אני אשים לינק, בפייסבוק של נונקאסט, או לא, אני אשים לינק בפייסבוק שלי. היה מוצר כזה דרך אגב, היה מוצר כזה. היו כל מיני מוצרים כאלה, תראה את הסרטון, הדבר הזה חיה, עובד בצורה מדהימה.
כל מה שחסר לוויקס זה רק איזה פלטפורמת הבא לפודקאסטים. אם רק היה להם דבר כזה. בקיצור, אני שם את זה אצלי, אתם מוזמנים לבוא להסתכל, אבל גם כן, זה היה commercial break, אוקיי? נחזור לענייננו. אז פתחתי לי פה באיזשהו מקום, אבל איבדתי אותו בינתיים. קודם כל, חובות מלפני 5 דקות. לקרב של אימוץ מוצרים קוראים diffusion of innovations, כאילו הקצב חלחול של זה, היא תיאוריה שאני כבר לא זוכר של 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 שמי למדתי את זה ב-MBA פעם, אבל בקיצור יש את ה-innovators ואז early adapters, והם ביחד מהווים איזה 15% מהשוק. רק אם ה-early adapters אימצו את המוצרים ואת הטכנולוגיות והמליצו לחברים שלהם, אז יש נתח שוק של ה-early majority וה-late majority, שהם לא יקנו, הם יקנו את זה אם יש מישהו, אם יש מספיק אנשים שאומרים שזה משהו טוב לקנות. אז זה מה שדיברנו קודם, חוב אחד. החוב השני זה שהגוגל VR, נקרא לדעתי גוגל VR. כאילו, כמו שה... דיידרים? כן, כן, גוגל VR לא קיים, כאילו, זה דיידרים, דיידרים זה כל... לא, אבל דיידרים זה השם של המעבדה לדעתי. זה כל הפרו... לא של... זה כל הפרויקט הזה שייתן למפתחים כלים לפתח, אין להם באמת משקפיים ואין להם באמת זוישטיק, אין להם באמת כלום. הם פשוט אומרים, זה מה שכדאי לכם לעשות, זה הבלופרינס. זה פשוט המון בלופרינס. טוב, אוקיי, סבבה. anyway, לענייננו, אז היה פה עוד כתבה אחת שפתחתי תוך כדי, של הווישליסט של... כן, יש פה המון ווישליסטים, גם גרובר עכשיו פרשם ווישליסט, והפיד שלי מלא בווישליסטים למיניהם. בוא נתחיל לרוץ, אני בכל זאת רוצה ככה לתת רעיונות לדברים שיכולים להיות, למרות שזה ספקולציות, אין לנו מושג אם הם יהיו או לא יהיו, בווישליסטים יש מה היינו רוצים שיהיה, או מה הם היו רוצים שיהיה, אז... אני יכול רק להגיד שאני באמת, המוח שלי בקטע הזה ריק לחלוטין, אני לא יודע מה האפשרויות אפילו, אני לא יודע על מה לחשוב, יש הרבה דברים אולי שהייתי רוצה, אבל לא משהו קרנטי שאני יכול לתת ברשימה כרגע, אולי צריך באמת איזה ממש לקחת טלפון ביד ועט ונייר ביד השנייה ולהתחיל לחשוב. מה הסיכוי שהם הולכים לעשות ב-iOS שינוי דרמטי אמיתי? דרמטי, ווידג'טים, שינוי ב-UI שזה כבר לא יהיה... אותו דבר כמו מ-iOS 1. הדבר שהכי הרבה אנשים רוצים זה באמת ספרינגבורד חדש, יותר נכון להחליף את הספרינגבורד במשהו אחר, שההום יהיה משהו אחר, לא את הגריד הזה של אייקונים שלא יכולים לעשות כלום ולא כלום. מה הסיכוי שדבר כזה יקרה? קיים, לא גבוה, אחרת היינו שומעים על זה לדעתי. אז ב-Six Colors של ג'ייסון סנל ודן מורן, אני רץ מהר על הרשימה שלהם, CAPI זה מה שדיברתי קודם, הום ולוק סקרין מייק אובר זה מה שדיברת עכשיו. לוק סקרין סיכוי יותר גבוה מהום סקרין, לדעתי הרבה יותר גבוה לוק סקרין, אני חושב זה אפילו מתבקש במיוחד אם יש עוד עם סירי, עם בעיה אחת חמורה שיש לאפל בתחום הזה, שזה פרטיות. כן, אבל נותנים לך פרמישנס כאילו מנג'מנט של תעשה עם זה מה שאתה רוצה, נערף. אתה נותן לאנשים לעשות מה שהם רוצים, ואז טראמפ מועמד לנשיאות. אתה יודע מה ראיתי עכשיו יפה גם כן בטוויטר? לא זוכר מי פרסם את זה, שהיה פרק של הרואוד טריפ מעונה 9 לדעתי, שהחבר'ה מטופ גיר נסעו לרואוד טריפ בארצות הברית. אחד הפרקים הכי מצחיקים אי פעם שהיו בטופ גיר. זה הפרק שאחרי זה אסרו עליהם בארצות הברית, לא? אחרי זה כן, ובאמצע יש שלב שהם לקחו את המכוניות ו... כל אחד היה צריך לכתוב עם צבע, איזה משהו, הם נכנסו לניו אורלינס, או איזה מקום כזה שמלא קהילה כזאת דרומית, קיצונית כזאת, אתה יודע, וכל אחד כתב משהו כזה על האוטו של השני, שיעצבן את המקומיים. אז אחד כתב, I'm gay, למישהו על האוטו, אחד כתב, משהו כמו Hillary for presidency. עכשיו זה היה ב-2007. וזה היה כאילו הדבר שהיה הכי אמור לפגוע בכל הדרומיים. עכשיו אתה רואה את זה, את התמונה הזאת, אתה מבין שזה אשכרה קורה. מעניין איך הם מרגישים עם זה. שוב אני לא יודע איך הגענו לזה. אוי, דרך אגב, כמובן שאחרי שקניתי בוז קיו,
קניתי, קנו לי, QC25, שחיכיתי להם המון זמן, noise canceling של בוז, ואני אשתמש בהם המון בעבודה. זה מהפרק הראשון של הנונקאסט, אתה מחכה להם. כן, אז כשעזבתי את החברה הקודמת, קנו לי מתנה, וקצת עזרתי לה, ויש לי אותם, וזה היה האות שבוז חיכו לו, כדי להוציא את הדגם עם הבלוטוס. שמה שנצטרך לאייפון 7, כמובן, שלא יהיה לו שק אוזניות. הייתי מקלל עכשיו. אבל אנחנו לייב ביוטיוב. אבל בלוטוס מתקלקלים, כמו אוזניות האלה, שמאוזניות הטובות ביותר שקיימות בזאמר שלהם, התקלקלו לי. אז אני משתמש באוזניות של $20 בערך, שעושות את העבודה, אבל לא הכי נוחות, כי זה מין אוזניות כאלה, אתה יודע, שהן עובריר כאלה. כן. אני כל הזמן עם אלה, אתה יודע. כאילו בעבודה, אם אני יושב על שולחן ואני עושה שקט, אז אני אשים את הבוז, אבל אחרת אני עם אלה של אפל, כאילו זה מאוד נוח לי, אני אוהב את זה שהם לא אוטמות לגמרי, אתה עדיין מחובר לעולם החיצון, אתה שומע את מה שקורה מסביב, יש להם סאונד טוב יותר מהאירבודס הקודמים, אבל זה כזה, זה לא משהו זה. בפרק האחרון של The Aymor Show, אחד מהמשתתפים סקר אוזניות של... שכחתי של מי, סליחה, אוזניות לייטנינג, שתומכות גם בלייטנינג, שעולות $500. והוא, אם כבר נוביל לשמורות החומרה האחרות שיש לנו, אם דיברנו על זה והזכרת את זה עכשיו, שיכול להיות של אייפון הבא, אייפון 7, או אייפון 6 SES, או אייפון 6 SOS, לא יודע איך יקרו לו, לא יהיה חיבור אוזניות, אז מה אפשר לראות של חיבורי לייטנינג? עשו אותי אין דבר נחמד, עכשיו כולם אומרים זה יהיה יקר יותר ומסובך יותר ומשורבל יותר ומטעמים, אבל הוא אמר לקח דוגמת האוזניות האלה של $500, שמשתמשות בלייטנינג כדי להפיק סאונד הרבה יותר טוב, כי אתה משתמש בלייטנינג כהגברה ואתה לא תלוי רק ב3.5 מילימטר של לפני 100 שנה, ואתה יכול להשתמש באוזניות שיש להם הגברה פנימית ואקולייזר פנימי ואפליקציה ששולטת ואתה עושה פירמוור אפגרייד דרך הלייטנינג הזה, ואמר, זה בסדר שזה תורם לאוזניות של $500, אבל אין שום מניעה מאוזניות של $20 ו-$30 להשתמש באותם פיצ'רים. אם זה הגברה פנימית, אם זה אפשרויות תוכנה כדי לעשות סאונד סטייג' יותר גבוה ואקולייזרים. אז הוא אומר כאילו, אוקיי, אז לאוזניות של $5 זה לא יעזור. לאוזניות שיש לכם מסתובבות בבית 20-30 שנה זה לא יעזור. אבל לאוזניות חדשות שתרצו לקנות, או כאלה שתקבלו עם האייפון החדש, אולי אפילו עם מתאם מספיק משוכלל שמכיל בעצמו אמפליפייר, זה ישפר גם את איכות הסאונד, חוץ מאת הנוחות ועוד כל מיני דברים, כמו יותר מקום לסוללה במכשיר, יותר מקום לפחות מאבד קול פנימי ויותר חיצוני, כל מיני דברים שיכולים לקרות, יתרון של הלייטנינג, סתם אם הגענו לדבר על אוזניות, זה דוגמה אחת, אוזניות של $500 מדהימות, אבל בכיף הפיצ'רים האלה, אולי לא, איך קוראים לזה, לא, אולי לא הממברנות המשוכללות, אבל הפיצ'רים שבאותה קלות יכולים להיות על אוזניות של $20. מגניב, יאללה, מה עוד יהיה לנו, מה צפוי לנו רגע, הייתי באמצע, וואו. כן, אבל כבר הייתי את העתיד וזה משעמם, אז אני מחפש דברים אחרים. טקסט אדיטינג, אוטו-קורקט, לא מעניין. בקיצור, אפילו החבר'ה האלה לא יודעים כל כך למה לצפות, אני מקווה שבאפל, כאילו... יצליחו להפתיע אותנו, כי אני לא יודע, הם הוציאו, אתה יודע, זה נשמע כאילו, כשאתה מפתח כאילו תוכנה, אז יש לך בקלוג, והבקלוג אתה, יש בהתחלה של את כל הדברים שאתה יודע שאתה הולך לעשות בתקופה הקרובה, הם הכי חשובים, הכי דחופים, והסוף שלו הוא מלא במין כאילו מונשוטס כאלה, שיום אחד כשיהיה לנו זמן ודברים כאלה, אולי נעשה את זה, נראה לי אפל שם, כאילו אין לי מה לעשות יותר, הם יכולים עכשיו לעשות כל מיני דברים מזויים. יאללה, שיפתיעו אותנו לטובה. נכון. רעב רוצה גישה מלאה לקבצים בטלפון, ואז הוא חוזר לאייפון. אז איך הנקסוס, רעב? כי לא תקבל את זה. לא יהיה לעולם גישה מלאה לקבצים, לא יהיה מעולם גישה לרוט, אבל כן, להזכירכם שלפני כמה שנים בדיוק קראתי את הכתבה שכתבתי על הסיכום של WWDC של 2014. וכמה זה היה מפתיע מצד אחד שאפל נתנה גישה מהפייל פיקר לדרופבוקס וגוגל דרייב וכל מי שרוצה אתה יכול פשוט לבחור אופן פרום או אופן או שייב טו לדרופבוקס, זה היה מדהים. זה הכי קרוב שנקבל פחות או יותר, אייקלאוד דרייב ודרופבוקס וכאלה, אולי אינטגרציה יותר טובה, אולי אקסטנשנים קצת יותר מובנים וכאלה,
אבל זה הכי קרוב שנקבל למערכת קבצים. אבל אני גם חייב לשאול משהו אחר. למה אתה צריך גישה למערכת קבצים? למה? תחשוב על זה בהיגיון. הרי אם אתה מחפש תמונות, כאילו, אני יכול להבין אם תבקש יותר extensions, אם תבקש להיות מסוגל להגיע מתוך מייל לתמונות ולזה, אבל למה אני צריך לדעת איפה הם יושבות בטלפון? בעיקר רהב שאנחנו לא מדברים עליך, שחופר במעברירים של CPU כל היום, אנחנו מדברים על ה-90 מיליון אנשים האחרים שקונים אייפונים כל שנה, מה הם צריכים לדעת איפה הקובץ נמצא? כל מה שהם צריכים לדעת זה שיש קובץ כזה, של סרטון, של תמונה, של PDF, של אלוהים, והם יודעים להגיע אליו. רב אומר, תראה, רב רושם פה שירות לא מעניין אותו, פשוט גישה לתיקיות המשתמש הרגיל. אני התחלתי את ההתעסקות שלי בעולם עומק ב-2008, כשהתחלתי לעבוד בחנויות, ובהדרכה הראשונה שעושים לך של איך להדריך את הלקוחות, והייתי גם אקספרט, או ג'יניאס, או גורו, איך שלא תקראו לזה, מסבירים לך את המבנה של מערכת הפעלה של המק. וכבר אז, אני חושב, מאז התחלה של OS10, אבל בטח מטייגר, היה לך את התיקיית יוזר שלך, ובפנים היה לך פיקצ'רס, מוביז, דסטופ, דוקומנטס, וזהו נראה לי, והיה לך את הלייבררי שאחרי זה גם אותו הסתירו. וזהו, אנשים, זה היה היוזר, זה תיקיות המשתמש שלך. זה אין לך, אמנם נכון שאתה במוביז... בדרך אגב, את הלייבררי מחביאים לך. נכון. אתה גם בטעות במה שחשוב באמת. נכון, עכשיו תראה, אמנם נכון, במוביז במק אתה יכול לשים גם MKV ואבי או לא יודע מה, אבל יש לך גם אפליקציות שיכולות לעשות את זה, אמנם זה לא הכל יהיה באותו מקום, אבל כל אפליקציה והייחוד והמומחיות שלה, מה שהקיב הרבה את אפל היה של באמת, איך אתה ניגש לזה מהמחשב, אבל היום הכל בענן, היום אתה, כל אפליקציה כזאת, כל VLC, נותן לך גישה לדרובוקס, ככה משם תנגן מה שאתה רוצה. אנשים שאומרים, אבל איך אני מעביר תמונות לזה, אומר, יש לך דרובוקס, שים דברים בדרובוקס, הם באייפון מבחינתך. מוזיקה אתה רוצה, שים אותם בדרובוקס, תמצא אפליקציה לאייפון וזה. מה שכן, אנשים שאולי, לא צריך אייטונס רב, אני לא יודע מתי פעם אחרונה חיברתי לאייטונס, ממש, ממש, לא יודע. אין לי מושג אפילו. אין לך שירות מוזיקה, אז סבבה, יש לך דרובוקס, יש לך גוגל דרייב, יש לך מיליון דברים אחרים, אין דבר כזה יותר שאין שירות מוזיקה, בשביל כמה מיליונים אנשים, לעומת 300 מיליוני אנשים עם אייפונים, זה לא מעניין את אפל, ורק ככה אפשר להתקדם קדימה. למרות שאני פה מסכים רב, ואומר שכל מה שקורה עם אייטונס, הוא היה מגניב פעם, ב-2001 שהיה אייפוד, בוא נתקדם. אני לא משתמש באייטונס, אני מסכים שאפשר לפצל את זה ולהפוך חלק מהאייטונס, זה יהיה רק למטרות סינכון, ריסטור ודברים כאלה, אבל אני לא יודע, אני נוגע באייטונס באמת רק כדי לגבות פעם ב, ואני מנסה לחשוב איזה עוד דברים אני צריך מהאייטונס, אולי להביא רינגטונים, סליחה, רינגטונים. תמיד יש לי את השיחות האלה מידי דודה או משהו בתור ה... בתור ה, אתה יודע, ה-go-to-guy לכל הדברים האלה, של יש לי אייפוד עם השירים, ואני מנסה להעביר את זה למחשב החדש שלי, כי המחשב הישן מת, וכל השירים תקועים, ואני החלפתי טלפון, ואני צריך להעביר עכשיו את הדברים שהיו לי, ומשהו שם הוא לא, עכשיו, אתה יודע, לנו אולי יש iTunes Match, וכל מיני פתרונות ו-workaround'ים כאלה, אגב, אני פשוט עלייף, על איך קוראים זה, אפל מיוזיק הזה, אוקיי, אני עם אפל מיוזיק, אני כבר לא, אין לי שום צורך יותר אף פעם לסנכרן מוזיקה, אבל המשתמשים הרגילים, אמא שלי, או אחותי, רוצים לקחת פלייליסט, שלא יודע, יש להם, ולהעביר אותו עכשיו לטלפון, איך אני עושה את זה, כאילו, וזו שאלה שהיא תמיד שם, באמת, היא שם לאורך כל הדרך עכשיו, פעם, כשיצא האייפוד, הייתה דילמה, שוב פעם מוצרית, הם רצו להוריד כמה שיותר כפתורים מהאייפוד, ולפשט מאוד את התהליך, את השימוש בו, והמחיר של זה היה, שהם אמרו, אוקיי, את כל הפייל מנג'מנט אנחנו נעשה במחשב, את כל הפייל כאילו קונסמפשן אנחנו נעשה במכשיר עצמו, ובאמת יצרו אינטרפייס מאוד מאוד פשוט. לאייפוד, וזה היה קסום בזמנו, לעומת כל הדברים של, שהיו ב-MP3 פליירס אחרים, אבל היום אנחנו נמצאים במכשירים שיש לו כל כך הרבה יכולות לדבר הזה, ויש לו מסך, אני יכול לנהל קבצים, ויש בלוטוסים, ויש אני לא יודע מה, וסטרימינגים, ואין סיבה שזה ימשיך להיות ככה, שאימא שלי לא יודעת איך להשיג את זה, והיינו יכולים להגיד לאפל מיוזיק, אבל זה לא פתוח בכל העולם,
ואין בו את כל הספרייה, ולפעמים אני רק רוצה לקחת כל מיני שירים, אני לא יודע, שהילדה הקליטו בגן, ואני רוצה להעביר את זה לטלפון, אני ארף, זה לא פשוט, מאיפה יש לי סידי עכשיו במחשב, אתה יודע, כדי לעשות את זה. אז דיסק און קי, אני שם את זה בדיסק און קי, אבל אז מה אני עושה עם זה? אני חייב להעביר את זה דרך אייטיונס, וזה לא אינטואיטיבי. גם אתה יכול דרך דרופבוקס, וגם אתה יכול לעשות... אם אני אעביר את זה דרך דרופבוקס, איך אני שומע את זה? בדרופבוקס או במיליון אפליקציות אחרות שמנגנות את זה. אבל אז אני מגיע למצב שיש לי פרגמנטיישן של המידע שלי, שבשביל השיר הזה אני צריך ללכת לדרופבוקס, ובשביל השירים האלה אני צריך ללכת לאייטיונס. זה לא. נכון, הכל, שמע, הנה בדיוק גם עמוס אמר את זה, למה אני חייב ליצור רינגטון ולא פשוט לבחור מספריית המוזיקה שלי, למה? כי אפל המציאה במרכאות את עולם המוזיקה החוקי, ובין היתר היא עומדת מאחוריו ומחויבת אליו באיזשהו שלב, גם מבחינה חוזית וגם מבחינה תדמיתית ושימושית וממשקית והכל. אתה לא יכול ליצור רינגטון כי זה רישיון אחר. אם אתה, יש לך מוזיקה שקנית מאפל, או מאפל מיוזיק, או מאייטונס, או מה שזה לא יהיה, אתה לא יכול להשתמש בזה בתור רינגטון. אין לך רישיון לעשות את זה. זה לא בחוזה. למה בגוגל אני יכול לעשות את זה? מה, לגוגל אין מחויבות? א' כל, כי זה לא בגוגל אתה עושה את זה. אתה עושה את זה באנדרואיד, על המכשיר מ-LG, או משמסונג, או מ-HTC, או מכאלה שקנית אותם, על מערכת פתוחה שהם החליטו בגלל שזה נוח להם שזה פתוח, אז זה כן הם יאפשרו לעשות. פשוט כי הם לא מחויבים לכלום, ואף אחד לא יכול לעשות להם כלום. באפל אתה נטו קנית מוזיקה, פעם זה היה DRM, זה בכלל הבעיה, היום זה לא DRM, אז אתה יכול לקחת את המוזיקה שקנית, לקחת לאפליקציה, לערוך ולהחזיר, כאילו יש איזושהי דרך לעשות את זה, בסדר? אבל בגלל עניין הרינגטונים, בעניין הכסף, בגלל החוזים, הם החליטו שזה כן. עוד פעם, זה לא תירוץ, זה פשוט סיבה, זה לא, אפל יכולה להחליט שב-WWC שבוע הבא, אתה כן יכול לקחת מוזיקה, עשינו הסכם עם חברות התקליטים, וככה וככה וככה, ופתאום כן אפשר לעשות את זה. לגיטימי, זה יכול לקרות, וכולנו נגיד, אפל המציאה את זה, וניצחה כמובן, זה לא באמת נכון, אבל זה יכול לקרות, אבל כרגע זה המצב. לא, מה שאני אמרת, ששורה התחתונה היא שם, באזור הזה, אני מאוד מסכים עם רב עמוס וחברים, יש בעיה, יש בעיה עכשיו הרבה, זה לא רק אנחנו חושבים, הרבה אנשים אומרים, יש בעיה שם באזור של אייטיונס, והגיע זמן לסדר אותה עכשיו, האמת, להגיד לך, אני לא צופה שהם סדרו אותה בסיבוב הקרוב, אני מקווה להתאכזב, כאילו, לא להתאכזב, להתבדות, לגלות שאני טועה. שמע, יכול להיות, אם אתה מחפש דברים שימלאו את ה-WWDC והתחלנו את השידור הזה עם העובדה של כנראה לא יהיה חומרה מהפכנית, בשביל זה צריכה להיות הרבה ענייני תוכנה. הרבה ענייני תוכנה יכולים להיות בין היתר סירי למק, ושירי הרבה יותר חוצה גבולות ושימושי ולאפל טיווי וכדומה, זה יכול להיות עניין גדול. דבר נוסף, יכול להיות האייטונס. אייטונס בממש חשיבה מחדש, שזה חלק ממערכת הפעלה החדשה, איך שלא יקראו לה, והחליטו שבאמת אייטונס מתפצלת, אייטונס משתנה, כי המערכת עצמה השתנה. הם חייבים להכניס את זה לאיזשהו שיפור כלשהו, כי להגיד, שמעו, תהיינו, אייטונס קקי והנה אייטונס חדש, זה לא בדיוק, לא ככה אפל עושה דברים. אז אפשר לצפות פתאום לאיזה זווית חדשה כזאת, שתשמח את העיתונאים, פחות את מי שמבין, אבל מה אכפת לו קיבל אייטונס חדש. אמרנו סירי, אני לא יודע, אתה חושב למשל, דיברנו על עניין של, לא יהיה עוזרת ביתית חכמה עכשיו לאפל, כמו גוגל הום או אקו, אבל אתה חושב שאפל טיווי נראה משהו, אתה חושב שיש שינויים באפל, או אני כבר, זה לא עניין של חושב, אתה רוצה, זה נראה לך משהו הגיוני. אז גם על זה היו ספקולציות, שאם אפל תעשה איזושהי אלקסה כזאת, אז היא כן תבוא בפורמט של אולי, אפל טיווי עם מיקרופון, נשמע לי מוזר, למרות שיש קסם בהנדס פרי המוחלט הזה, בזה שאני לא צריך עכשיו, יש היי סירי בטלפונים החדשים, אבל מה שקסום באקו, לפי מה שהרבה אנשים אומרים, זה העובדה שאני נמצא איפשהו בבית, אני פשוט אומר לו לעשות משהו, הוא שומע אותי כמו שצריך, והוא עושה את זה, וכמות היכולות שלו היא די גבוהה, אין את זה לאפל היום, אני חושב שהיא כן רוצה להתקדם, בעיקר אתה יודע, אם היא מוציאה עכשיו סירי למק, מה שמעניין בזה, ויכול להיות שזה אפילו פיצ'ר עיקרי, שאחד מהמשמעותיים שהולכים להיות במצגת, מה שמעניין בזה זה שהיא באה, בעצם זה סטייטמנט שלה שאומרת, שאומר שהיא מאמינה בכיוון הזה, שהכיוון הזה משמעותי, כי אחרת הם לא ממשיכים לפתח אותו, כן? אם ההודעה השנייה הולכת להיות שהם פותחים API של סירי, הם עוד יותר אומרים שהדבר הזה הוא משמעותי והם הולכים להשקיע בו. ולכן מהלך של להשלים את שני הדברים האלה וגם באמת לתת איזשהו
אקו כזה בסלון, הוא נשמע לי הגיוני, הוא נשמע לי, אנחנו invested כאילו עכשיו בכיוון הזה, אוקיי? אז כאילו זה נשמע קצת יהיה לי מוזר אם הוציא אופל טבעי חדש, אבל זה כן מסתדר עם שער השמועות. אבל דרך אגב, זה שוב חומרה. אני לא חושב שיש מיקרופון באפל טבעי הנוכחי כדי שהם יוכלו להוציא לו עדכון תוכנה. לא, וגם בטח לא מיקרופון כמו באקו, בטח לא כשזה כן. קרוב לטלוויזיה או סגור בארון, זה ממש לא יהיה המוצר הזה, זה יהיה צריך משהו שישלב, איירפורט משולב אפל טבעי, משולב מקמיני, לא יודע, איזה תכנס פנטזיה שאתה רוצה. בכל מקרה זה לא משהו שנראה בשבוע, שבועיים הקרובים, אבל כן נראה את התשתית, ואל תשכח שלדעתי כל תשתית שנראה היום, סירי בטח, זה תשתית לדבר הרבה יותר גדול. והאפל טיווי זה לא הפלטפורמה הבאה של אפל, והשעון זה לא הפלטפורמה הבאה של אפל. יכול להיות שאפילו לא VR ו-AI, כי כל אלה ביחד, תחשוב על VR כמו שצריך, או AR, על אינטליגנציה מלאכותית, ועל בוטים, ועל שירי ששומעת ומקבלת פקודות, והפעלה קולית וכל הדברים האלה, רק יכול להתכזז לכדי השוק הגדול האמיתי הבא. זה כנראה מכוניות. כל מה שאמרנו עכשיו, זה יכול להיות המון פיצ'רים ופיצ'אפ קשים של מכוניות שלא קשירות לארבע גלגלים וחצי טון סוללות. אז זה גם יכול להיות שזה העתיד שאנחנו מתקרבים אליו, שמעניין אותנו גם באופן. אני לא חושב שמכוניות, או כל דבר שקשור למכוניות, הוא רלוונטי ל-WWDC. תראה, ברגע שהם דבר כמו ה-Volcal IQ ודברים כמו סירי שיודעת לקבל פקודות נורמליות, או אם נראה משהו שמתקרב ל-VR שמראה לך על החלונות של האוטו כי אין לך מה לעשות כי גם ככה הוא נוהג בשבילך וכל הדברים האלה, זה חלטין לא אומר ש-WWDC שנה הבאה יכריזו על ה-Car OS או משהו כזה, כמובן שאנחנו מדברים על כמה, 2020, 2022 לפחות, זה נראה משהו שמתקרב למכונית של אפל. אבל כל הדברים האלה, אפל חייבת להיות, בהנחה שעל כל מוצר הם עובדים 5-6 שנים לפני שהם מוצאים אותו לשוק בכלל, הם חושבים קדימה על הטווח הזה, והם חשבו על ה... הפוך, כן, במקרה של האייפון זה היה הפוך, כי הם עבדו על האייפד, ואז קרה להם האייפון. אבל אני בטוח שהם חשבו למשל על השעון די מוקדם בחיים של האייפון. הם חשבו על טאבלט, על אייפד, די מוקדם בחיים של OS X. זה, אני חושב שהרמזים לטאץ'. ה-OS X, אוקיי. נכון, זה מה זה? זה 2003, OS X קיים מ-2000. אז עוד פעם, ב-OS X כבר היה מונחים כבר של טאץ' והיה מונחים של דברים כאלה. אז עוד פעם, כל הדברים האלה ממש ממש קדימה, אני חושב שתחשבו על כל דבר... זה מרגיש כאילו אצל גוגל למשל, כל דבר שאתם רואים שהם מדברים עליו עכשיו, זה דברים שהם חשבו עליהם לפני 3 חודשים, ומקווים שזה יקרה עוד 2. דברים שאפל מוציאה בדרך כלל במצגות שלה, זה דברים שנראה כאילו הם חשבו עליהם לפני 3 שנים, והם מקווים שזה יתפוס עוד 2 חודשים. זה בערך השוני בתפיסות לדעתי. אין לי מושג, תרשום את זה כי אני אשכח את זה עד הבוקר. אבל זה כן, זה הבדל, זה הבדל, וזה לא לדבר על דברים כמו סמסונג שעושים, חושבים לפני 2 חודשים כדי שזה יצליח עוד 2 חודשים, כן? הכל יכול לקרות. הכל עניין זה שעניין של אורך נשימה, ואנחנו חיים בתקופה של חברות ענק, אוקיי? חברות כמו LG ו-HTC, שהפעם כביכול גדולות, לא יכולות לעשות את הדברים האלה. עם כל הכבוד ל-HTC Vive ול-Oculus Rift, סליחה, Oculus Rift זה נפרד, כי פייסבוק גנו אותם, זה משהו אחר. אנחנו רק בעולם של מפלצות ענק כמו פייסבוק וגוגל, פייסבוק, גוגל, אפל, מייקרוסופט בערך, מייקרוסופט פשוט היא כנראה החברה הענקית הכי ותיקה שפשוט לא הצליחה לעשות עם זה כלום. היא לא הוציאה שום דבר שמתקרב לעתיד שאנחנו רואים אותו היום, עם הולוננס הוא כוכבית קטנה ולא ברורה. אז רק החברות ענק האלה וכל אחת בשיטה שלה, שזה מה שיפה. פייסבוק הולכת על פלטפורמה בכל הכוח, פשוט להיות בכל מקום, גוגל שהולכת על כלים וכלי תוכנה שכמה שיותר אנשים יגיעו אליה וישתמשו בה, ואפל שהולכת נטו כרגיל על ורטיקלי, על הכל כולל הכל ולהרוויח מאות מיליונים מחומרה. זה מעניין שיש הרבה גישות כאלה, זה כבר לא תחרות, אף אחד כבר לא מתחרה אחת מול השנייה בכלל. רב מנסה לצחוק עליי, הכרזה משוגעת על פרטנרשיפ עם חברות גיימינג ענק ולתת בוסט למטל במק מול דירקטיקס בווינדוז, חי בשרתה. אני לא יודע, זה... אני יודע מה, יכול להיות כן, אתה קצת חי בשרת, בעיקר בגלל שזה גיימינג, אם נדבר על גיימינג ואפל זה
לא בדיוק הולך ביחד. אפל הפכה להיות חברת הגיימינג הכי גדולה בעולם בטעות לגמרי. היא מוכרת אחר במכשירי גיימינג בעולם. אתה יודע למה זה דומה? הייתי, אתה יודע, הייתי בחברה הזו של המכשיר הזה שמקריא ספרים, הגאדג'ט הקטן הזה, ואז נחשפתי קצת לתעשיית הצעצועים. אני לא יודע מה הסטטיסטיקה הזאת, עדיין נכונה, אתה יודע מי יצרן הצעצועים הכי גדול בעולם? או משווק הצעצועים הכי גדול בעולם? אני כבר לא זוכר מי אלה. מקדונלדס. באותה מידה, אפל היא אלופת הגיימינג, זאת אומרת, היא אלופת הקאז'ואל גיימינג, אבל כן, כאילו זה שם. היא מוכרת, כנראה אם הם דדו באחוזים, כנראה זה מוכרת, נגיד, תסתכל על מכשירי גיימינג, על מבחינת משחקי שעות ביום, היא כנראה מוכרת הכי הרבה משחקי גיימינג בשנה, מכשירי גיימינג. וזו חברה שהוציאה משחק אחד בחיים שלה, ולא שיתפה פעולה עם אף אחד אחר בנוגע למשחקים גם כן. הוציאה משחק אחד. אתה זוכר את המשחק הבודד של אפל? איזה? טקסס הולדם. כן, נכון, הוא היה ראשון בהתחלה. הראשון, הראשון. ועדיין עובד נראה לי למי שיש לו אותו, אני חושב שהוא עדיין מסוגל לעבוד. אז זהו. אז אם יהיה בוסט למטל, אני לא, כן. אני לא הייתי בונה על זה, אפל טיווי יהיה פשוט מכשיר קזואל גיימינג מעולה, וזהו. טוב, נתחיל לסכם. אנחנו שבוע הבא נעביר את השידור, מתחיל ב-8, אם אני לא טועה. השידור שלנו יהיה משהו דומה לזה, בפייסבוק, בלייב, או ניר לא ייראה כזה מקוטע, אני מבטיח לכם, אנחנו שנינו נהיה באולפן. עד אני אהיה חתיכים, חבל לך על הזמן. על מוגמה אחרון, אני לא כל כך בטוח שיהיה לי זמן. להתגלח, אני לא אכלתי עכשיו שבועיים, לא אכלתי להחזיק סכין, אבל בסדר. עכשיו ספירת העומר בכלל, אתה מה אתה עושה? ספירת העומר? נכון, יש לי יום הולדת בסוף שירת העומר, זה בכלל חגיגה. לא, בעצם שבועות זה לפני. לא, אחרי, כן, לפני. שבועות זה סוף שירת העומר. נכון. יש יום הולדת באיסור חג. בסדר. וביום חמישי דרך אגב, לא שאני רומז על משהו, אבל מחרותיים. גם הנונקאסט חוגג 3 שנים, אם אני לא טועה, ב-11, מתי היה WWDC של 2013, אני כבר לא זוכר, אני חושב שזה היה ב-11 לשישי, שהיה התוכנית הראשונה של הנונקאסט, גיקסטר חוגג 3 שנים, אני חוגג קצת יותר מ-3 שנים. 11 לשישי, תרציני? אתה יכול לבדוק את זה? בוא נבדוק את זה. WWDC, 2013. היי, סליחה. קיצור, כיף לחזור האמת, אתה יודע? לא קשקשנו מלא זמן. יפ. כתוב לי 11 ביוני או 12 ביוני. 10 ביוני. 10 ביוני היה WWDC 2013, שזו התוכנית הראשונה שלנו. גיקסטר התחיל קצת קודם. וזהו, אז אנחנו רגיעים 3 שנים, 3 שנים ו3 שנים. ומאה זה יהיה תוכנית ה-140 של הנונקאסט. זה קצת לא מתחלק כל כך נכון ב-156 שבועות, לא נורא. כן, אנחנו לפי השנה בחמה, כוכב חמה. כן, משהו, אפילו מעובר, כן, כל שנה יש שנה מעוברת אצלנו, זה דרך ידע לתרץ את זה, משהו כזה. וזהו, אז אנחנו נעביר את זה שבוע הבא, כנראה מאולפני דה הייב פרו, הם לא יודעים את זה עדיין, דרך אגב. בסדר, הכי גרוע נשדר את זה ממשרדי ווידיגיט, עם 10 מגה אפלו דרך אגב, אז בכלל לא רע. ונעשה את זה שבוע הבא, זה יהיה בשידור חי בפייסבוק, תלוי במהירות אינטרנט, ננסה שזה גם ביוטיוב, אבל אם האיכות שידור תהיה מספיק טובה, אני לא רואה טעם לעשות את זה ביוטיוב, כולנו פה בפייסבוק, כולנו אוהבים לכתוב תגובות בפייסבוק, ולראות את זה בלייב, צצנו בטיימליין ולשתף והכל, זה יהיה מאוד נוח. זהו, תראה, תראה משהו, תראה משהו. על מה דיברנו עכשיו? כתבה שמראה שב-iTunes U, שיש ב-iTunes, הם הוסיפו תמיכה בעוד שירותי אחסון בענן, כדי לאפשר לאוניברסיטאות וכאלה להעלות את החומר שלהם עוד מקומות. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים פה. אשמע, רק לשירים ולא לאוניברסיטאות גם. אני לא חושב שהם ידברו על זה ב-WWDC, אבל... לא, אני רק אומר, כל מה שקשור לחינוך הוא... אדקח אותו, תטמיע אותו עכשיו בזה שאני אוכל לעלות שירים דרך הדבר הזה. זאת אומרת ששירים שיש לי בדרופבוקס, אני יכול לשמוע אותם באייטיונס. עולם החינוך באופן כללי מתקדם איזה שנה, שנתיים לפני העולם של צרכנים, כולל שרד אייפדס למשל שכולם רצו. אוקיי, שאתה יכול להשתמש באייפד אחד לכמה אנשים בו זמנית, עם יוזרים שונים, הדברים האלה, והרבה דברים שאני רואה במהלך עבודה שלי שהם נפלאים. אז אולי באמת עוד שנה, שנתיים נראה את זה.
כן. המניה של אפל עלתה. אנשים אוהבים את השמועות האלה משום מה. וזהו, אז נסיים במשהו פסימי, כי אנחנו בטח נראה את זה עוד הרבה. אל תצפו לחומרה עצבנית חדשה ב-WWDC הקרוב. כן, הרבה חדשות תוכנה. אתם ממש, אני מבטיח לכם מראש, אתם ממש תרצו להתקין את הבטא הראשונה שתוכלו יום אחרי, אל תעשו את זה. אלא אם כן יש לכם אייפוד, כן, אתה תעשה את זה. אלא אם כן יש לכם איזה אייפוד טאץ או אייפד מיני ככה בצד או משהו, או אייפד, בסדר. OS X יכול לתת פה את הפוש. האל קפיטן היה ממש כזה כל ענות חלושה, חוץ מעובדה שהם הכניסו את הסיסטם אינטגריטי שדי דפק הרבה דברים, אבל יהיה מעניין מה יהיה שם. TVOS יכול להיות כמה שיפורים שאנשים מאוד מאוד חיכו להם באינטגרציה עם דברים אחרים, תמיכה בג'ויסטיקים כמו שצריך, כל מיני דברים שמפתחים חיכו להם. WatchOS, אולי נראה רמיזות לקראת השעון הבא, נראה את WatchOS 3, נראה תמיכה באפליקציות סטנדלון כמו שצריך, שעובדות כמו שצריך עם GPS או לא יודע מה. הרבה הרבה רמיזות לחומרה נראה שם, ואנשים מיד מיד ינתחו את כל הקודים וכל ה-API'ים כדי לראות לאיזה שוק חומרה זה מתאים, והבא באמת מחכה לנו, ואז באמת התחיל הפוש הגדול של חומרה קצת יותר מבוששת, ככה זה קורה כל שנה. אנחנו אמנם נעביר את המצגת הפתיחה הראשית שמועדת לעיתונאים בעיקר, אבל מיד אחרי זה, לא מיד אחרי זה, כמה שעות אחרי זה, יש את ה-State of the Union, שזה באמת הדבר המעניין, ואנחנו מנסים לעשות שיתוף פעולה עם כמה אנשים כדי שנוכל להעביר לכם את זה בצורה יותר מקצועית ויותר תכנית מה שיהיה שם, וזה באמת ננסה להיכנס יותר לעומק מכל השנים שעברו, כי באמת השיקור של אפל ממש התרחב, וכולם מדברים על זה, כולם כותבים על זה, וננסה לתת לכם קצת זווית אחרת. שים את המצלמה שלך, בבקשה. אתה על השיתוף מסך. הוא יעלה ביוטיוב גם? אני יכול לנסות. אני מקליט את זה מקומית אצלנו, אני יכול גם להוריד את זה מהפייסבוק, כן, אבל זה לא יהיה הרבה יותר חוטי ביוטיוב, כי אתה עדיין מקרטע בגלל הסקייפ. לא, אבל נראה לי כדאי בשביל רצף. לא, רצף ברור, אם זה לא היה עולה, אז הייתי לוקח את האודיו ושם שקופית, זה בסדר. זה תמיד היה קורה. אנחנו נעלה את זה גם ליוטיוב, כרגיל, זה יעלה כפודקאסט לכל דבר. כרגיל, אם אנחנו, זה תוכנית הכנה ל-WWDC, אז זה כנראה יעלה לקראת ספטמבר. אבל בסדר. רגע, אחרי התוכנית של W, אחרי הסיקור של השידור, יש איזה משהו אחר? אנחנו ננסה בשבוע אחרי זה להביא אורחים ולדבר על ה-State of the Union ועל הדברים קצת יותר לעומק, על כל מה שלמדנו מהארבעה ימים שזה בפועל של מפתחים שהולכים לקורסים וכדומה ורואים סרטונים, אני שבל נלך גם בעבודה, אני אשים לי כמה דברים כאלה ברקע, וננסה ככה, יש הרבה קודים ודברים שאני לא מבין, אבל מדי פעם אני מנסה להבין איזה משהו. עוד דבר שאני כן יכול להגיד זה שכנראה אנחנו נעבור לימי שלישי. אבל בכל מקרה זה לא רלוונטי שבוע הבא, בגלל ששבוע הבא זה ביום שני. אבל כנראה שאנחנו נעבור לימי השלישי עם הנונקאסט. אולי מי יודע, יום אחד אשכן נצליח לעשות סקייג'ול נורמלי שבו יש יום ושעה ואנחנו באמת עונים לשידור בזמן הזה. מתחשב שאשתי צריכה לחזור מחופשת לידה מתישהו, אז לא. כן. אז לא, תשכחו מזה. אבל כן, אבל בגלל שזה פייסבוק לייב, ואני מאוד מקווה שדרך אגב שפייסבוק יכניסו את הקטע שאני יכול להגיד לכם מראש, שהולך להיות סידור לייב, ולא פתאום תקבלו פוש, אך בלייב. כן. אבל אני מקווה שזה יקרה. האירוע, למשל, יש אירוע בפייסבוק, תעשו לייק לאנונקס ותראו שיש אירוע לשידור שבוע הבא, אנחנו נעשה את הלייב גם כן, נשים את זה שם, וזה בעצם זה יהיה המקום המרכזי שבו תוכלו לפרסם כתבות, דברים וכדומה, אנחנו גם נתחיל לפרסם לשם. לא נגענו בנושא מאוד גדול שהוא פודקאסטים באופן כללי, שהוא מאוד מעניין אותנו, וכנראה לא הרבה אנשים אחרים, אבל אולי נדבר על זה בקשר. ועוד משהו שלא דיברנו עליו, זה טופ גיר. או איך קוראים לה, איך יקראו לתוכנית החדשה? אני לא זוכר, אבל מה שקורה זה שטופ גיר הבריטית עלתה חזרה בעונה חדשה, עונה 23 נדמה לי, ומי שמשדר שם זה קריס אבנס, מה? היא כבר רק שליש בריטית. קריס אבנס הוא בריטי. יש שם את קריס אבנס ואת מאט לבלנק וכל מיני כאלה, וזה לא קריס אבנס של מרוול, זה קריס אבנס אחר. שוב פעם, אני עוד לא הצלחתי לראות את הפרק הראשון, עכשיו סידרתי את ה-DNS, אני מקווה שתכף אני אלך לראות אותו, אבל הביקורות שחטו, ומצד שני לא ציפיתי שלא ישחטו, כי אחרי שיש לך את טופ גיר הקודמת, לא משנה מה היו מביאים, אחר כך היו שוחטות הביקורות, צריך לראות לזה, במקביל החבר'ה של הקאסט הקודם של טופ גיר, שחברו לאמזון והולכים לעשות שם תוכנית,
כל הזמן מדכנים בטוויטר על נסיעות, נדמה לי שהם סגרו לשלוש עונות, יש לי הרגשה שמקליטים את כל השלוש עונות עכשיו, כל הזמן הם בכל מיני מקומות בעולם, ושולחים תמונות, פצועים וזה, לא יודע, כל... יש שם הפקה רצינית כנראה, מה שעושים החבר'ה מ... 150 מיליון דולר חסר להם אם זה לא היה רציני. כן. אז יש למה לחכות. אנחנו ננסה ככה בין לבין, אולי להעלות איזה סיכור קצר שלנו על... דרך אגב, אם טופ גיר זה באזור הרכב, אני מאוד נהנה, מאוד מאוד נהנה מסיליקון ואלי. מאוד נהנה, אני חושב ש... הסתפרו השנה לדעתי עוד יותר, שנה שעברה בסדר, השנה עוד יותר טוב. גם אני קצת חי את העולם הזה, זה לא שאני, יש לי סטארט-אפ שלי שאני מקים אותו משהו, אני קצת חי את העולם הזה, קצת מכיר אותו מכל מיני זוויות, זה עשוי כל כך טוב, ומתמודדים, זה גם נורא מצחיק, אבל גם הם מתמודדים בצורה נהדרת עם הדברים האמיתיים, הם מקצינים את זה כמובן, אבל עם דילמות אמיתיות ו... שמע, גם לומדים דברים, אני שנייה, אנחנו נסיים בזה, סליחה, שתינו לגמרי, אבל זה האפטר שהוא כזה. היה למשל הרי דילמה שבה היא לא יכלה, הבעלים של החברת השקעות לא יכלה להגיד כלום למנכ״ל, כי לא היה שום דרך לדעת מה החברה שווה, ותמורת זה להביא מנכ״לים או משקיעים, ואז חברה שעושה משהו דומה, נקנתה בסכום מסוים, פתאום יש ערך לחברה, חברה שלא הייתה שווה כלום, זה נתן דבליואשן לחברה. כן, זה דבר שכאילו, ידעתי בערך זה קורה, אבל פתאום זה נתן מזה קצת מימד ויזואלי מוקצן של איך זה עובד, אז פתאום אתה לומד איך הדברים האלה עובדים, זה תמיד נחמד. כן, תוכנית מומלצת בחום ממש. עכשיו עוד דבר, כמה כרגע יש לנו לייב? אני לא יודע, אבל אני לא מאשים אותם. שבע, שבעה. שבע, אתם יכולים רגע לעשות שייר, לייק או משהו כזה לפרק הזה, או לדף של הנונקאסט יותר, האמת יותר לבנתי לדף של הנונקאסט. גם לזה, כי יראו את זה פשוט ברירן וכתוב נונקאסט למעלה והכל בסדר. כי זה בעצם כל מה שאנחנו מבקשים מכם, לא כסף, לא, אפשר כסף אם אתם ממש רוצים, אבל לא חומרה, אלא אם כן יש לכם SSD למקבוק, למק מיני 2012 עם המתאם, ו-16 ג'יגה זיכרון. אבל בגדול, שייר, לייק, צפרו על זה לאנשים, אנחנו, זה כל מה שאנחנו מבקשים. בעיקר בגלל שעשינו לאחרונה את כל השינויים בפורמטים, ועבר, אתה יודע, היינו באייטיונס ואייקאסט ויוטיוב, ועכשיו פייסבוק, ומאוד קשה לעקוב אחרינו, אז זה מאוד יעזור לנו לידע אנשים אחרים לאיפה אנחנו כרגע. בהחלט, המקום... בעיקר להביא לנו גם כאלה חדשים שלא שמעו לנו אף פעם. המקום זה הנונקאסט בפייסבוק, אנחנו מעלים לשם כתבות, אתם תראו דברים מעניינים שמצאנו, דברים אוטומטיים שעולים, באמת, במקום שנחפש ונשקיע כתבה, נפרסם, נעלה פשוט קורה אוטומטית, עוד מעט גם ניר יוכל לעשות את זה, אז זה ממש דבר נחמד, אנחנו ננסה מדי גם למיין את זה, להגיד מה שייך למה. באמת, זה לא סתם רק, זה לא רק עמוד של תוכנית פודקאסטים, אלא גם עמוד עם חדשות טכנולוגיה, כל דבר שמעניינות אותנו, מעניינות את הנונקאסט, וכנראה גם מעניינות אתכם. אז תעשו לייק ותעשו שייר הלאה. יש לנו ככה 100 ומשהו לייקים, ואני מאוד שמח, כי זה לייקים מאוד ספציפיים, אנשים שממש, זה רלוונטי אליהם, זה לא כמה אלפים כן. שמתוכם כמה מאות, אני מאוד מרוצה מזה, ואני אשמח אם תמשיכו לעשות לנו את השירות הזה, ותפיצו את זה הלאה, עמוד טכנולוגי לא רע בפייסבוק, זה תמיד טוב. טוב. אז לילה טוב. אני שדרגתי את הנס שלי 30 טרה, אז לך תראה טופ גיר גם מהנס שלי, אם בא לך. מה, רפלקס? אבל אתה צריך unlimited, מה זה עוזר לי? לא נראה, בינתיים אני ביטלתי את כל העלאות שלי להיום, אז אני אשאיר את זה ככה, שתעני. הבנתי, באמת אמזון התלוננו שאין להם טראפיק. כן, אז העלתי חזר. כן, זה אני, עליתי ל-30 טרה, אבל בסדר. תהיה בריא. כן. אוקיי, לילה טוב לכם, יש לי כזה גם מוזיקת סיום למי שהתגעגע. הנה היא. וזהו, אז זה הנונקאסט 139, שבוע הבא הנונקאסט 140 בשידור חי יחד עם האירוע של אפל, יום שני, 17/6, 20:00, כנראה 5 דקות לפני ו-50 דקות אחרי, כמו שאני מכיר אותנו, אני הייתי עומר ניניו, סטרודל עומר ניניו, שם היה ניר חורש, המקרטע, תעשה ככה עם היד, שיראו כמה אתה מקרטע, בדיוק, סטרודל ניר חורש. בטוויטר, הנונקאסט בפייסבוק, שם אנחנו נמצאים, שנינו, כולנו ביחד וכל אחד איחוד, אז תעקבו אחרינו שם. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב, ניפגש שבוע הבא. ואין סטופ ברודקאסט, איך אני מסיים את זה?
אם אני עושה פוסט-טופ לסטרים, זה כאן עובד. דרך אגב, עוד איזה מגבלה אחת לפייסבוק, שיהיה לנו בעיה איתה שבוע הבא. יוטיוב מוגבל לשעה וחצי. פייסבוק. פייסבוק מוגבל לשעה וחצי. אז אנחנו נראה מה נעשה, ננסה לעשות שיהיה לנו יוטיוב ופייסבוק ביחד, ושיוטיוב ככה ימשיך, ופייסבוק אנחנו נצטרך לעשות כאילו סטופ ולחדש מהחזרה. יכול להיות שאנחנו נעשה לדעתי אינטרו בפייסבוק, את כל הלייב ביוטיוב, ואחר כך אפשר לחזור לפייסבוק. בשביל שאלות וצבעות. אין טעם לעשות לייב שנחתך באמצע. לא נחתך, זה פשוט יהיה כאילו... אוקיי, נראה מה נעשה. אם יהיה ממש איזה שרטון של 10 דקות משעמם, אפל תחליט, אז אולי ננצל את זה. אם לא, לא, נראה. אבל בסדר. אוקיי, עד כאן, איך אני מפסיק את זה? אני פשוט עושה סטופ לסטרים וזהו. טוב, נעביר סקופית שיהיה איזה סיום יפה, ונגיד להתראות. עדיין שומעים אותנו. עדיין שומעים אותנו. טוב, לילה טוב. אז אל תגיד שום דבר מפגר. אתה מפגר. שתקדיש. לא, שמתי את השתגד. כזה לא פוליטיקלי קורקט. מה? למה? אמרתי, אתה מפגר במשהו. אתה כרגע מפגר ארגזית. כאילו, במובן של זמנים. כן, אתה מפגר ארגזית, למשל. מפגר די-אנסית. מפגר טופגירית. נכון. אתה מפגר בהרבה מובנים. אני לא משמיץ, אני אומר את האמת הכואבת. טוב, סטופ סטרימינג או משהו, זה לא יהיה.